שלום, פודקאסט ביתר ירושלים. מה קורה, אושרי? מה נשמע? איך אתה? בסדר גמור. יופי, היום אנחנו נדבר על... אתה עדיין מרגיש בביתר שהכל מתנקז וכולם מרוכזים והכל הולך לכיוון גמר הגביע, אבל לפני כן יש משחקים... גביע, מה? כן. איך אתה עם עדי האדרנלין? הכל הסתדר אצלך בגוף? נורמלי לחלוטין. יופי. טוב, אז אנחנו היום, אנחנו מתכנסים פה קודם כל אחרי ההפסד לריינה, זה... ראית את המשחק? ודאי. משחק שיש מה, יש מה לספר עליו? בטח, שלושה שחקני בית פתחו בהרכב. כן. נכון? אור זה אבי, ליאון מזרחי. עדי יונה. עדי יונה. יפה. ראינו כבר טוב. ראינו כמה דברים, אבל לא... ראינו גם כמה דברים לא טובים. כן, אבל מה זה מעיד? לא חושב שזה מעיד על כלום. תראה, מאמן מורחק יושב ביציאה, חמישה שחקנים בחוץ, או בחוץ בכלל מחוץ לסגל, או מחוץ להרכב כדי לשמור עליהם. לא, היו מחוץ לסגל בוא נגיד, היו אופיר קריאף. גני, תשועה, מחשש... ותמיר עדי. כן, ומחשש לספיגת הכרטיס הצהוב החמישי, שהמשחק הרשמי השני, רק בישראל המצאה, המשחק הרשמי השני, בוא אתה כאילו לא תוכל ליטול חלק. מה שמשאיר את המשחק מול קריית שמונה, לא רק לפרוטוקול, כי קריית שמונה ירדה ליגה. ירדה, נכון. ירדה ליגה. כן להריץ, כי אתה לא יכול להיות יותר מדי חופש, כי יש לך 10 ימים מהמשחק מול קריית שמונה עד לגמר הגביע, ולנתניה היו 3 ימים. כן. עכשיו יש כאלה שחושבים שככל שיש לך יותר חופש, זה טוב יותר, אבל זה לא נכון. לא, דווקא אני אתמול דיברתי, אתה צודק, דיברתי עם אנשים בביתר, כן. פחות עצימות, פחות דריכות, צריך לדעת איך למנה נכון את העניין הפיזי. אני אגיד לך מה. אבל יש משימה. מה? שירדן שואה ישבור את יציאת הכיבושים. זהו, אז אתמול הוא לא שיחק ירדן שואה. אני יכול להגיד. החלטה הגיונית. אתה יודע, עוד איזה בישול ככה. לא, החלטה הגיונית. האמת שאתמול לא יכול איזה בישול. למה? לא היו לו את השחקנים המתאימים? פרד פריידי היה במגרש. כן, לא, אבל זה... כולם הבינו שזה משחק. זה גם 3 ימים אחרי גמר הגביע, דיברנו על אדרנלין. לא, אבל אתה איזו יודע, נפילת מתח. אני יכול להגיד לך שאם היו שואלים את ירדן שואה, הוא היה לא אכפת לו לשחק, הוא היה מעוניין לשחק. גם היה מתחייב שהוא לא יקבל צהוב. כן, ומוכן להתחייב. עכשיו לך תדע, הוא מוכשל ברחבה, השופט לא רואה את זה כהכשלה, נותן לו צהוב על התחזות. כן, נכון, לא. מה צריך את זה? לא, אז אבוקסיס כמובן לא לקח סיכון. אני דווקא מהמשחק הזה, אני לא יודע אם אפשר להקיש על העניינים המקצועיים יותר מדי. בדיוק. ולא תיאמנו. לא. תשמע, לא שקט. מה עובר על ניקולסקו? עכשיו זה הסיפור של החודש האחרון. בוא נחזור 4 חודשים אחורה, אתה זוכר תקופה פחות טובה, שאלנו, דיברנו. כן, סיפרת לי שאלי אוחנה אמר לך פעם ש... למה עכשיו זה מקבל משנה תוקף או נראה קצת יותר מכריע מבחינת ניקולסקו? כי כמה נשארו? 2 משחקים. כן. והוא רוצה להגיע 1 לגמר גביע. ובחלק האחורי של הראש, ברמה הפסיכולוגית, זה רובץ עליו. עדיין הולכים עליו כחלוץ הפותח. הוא לא מספק את התוצרת, הוא לא שקט, הוא נראה כאילו פחות חד, פחות טוב. זה מעגל קסם. שלילי, אבל מעגל. עכשיו, במקרה של ניקולסקו, זו סיטואציה שהיא משפיעה עליו מאוד. כלומר, הוא לוקח את זה קשה, הוא לא נותן לאירוע הזה לזרום. זה מקשה עליו שהוא לא כובש. כן. אתה רואה את זה באיך שהוא מקבל, באיך שהוא מגיב אחרי החמצות, באיך שהוא מגיב לכדורים של... לא שלא מגיעים. לא, שלא מגיעים. שלא מגיעים, או גם כשמגיעים, ולא הולך לו. באזורים שהוא היה רגיל. כן, אז זה משפיע עליו, וכשזה משפיע עליו, אז אתה רואה דווקא, אתה רואה את הנסיגה שלו, במקום שהוא יגיד, טוב, נו, לא נורא, זה יעבור, זה יעבור. מה קורה לגבי השחקן, אני מבין. איך המערכת מכילה את הסיטואציה, איך השחקנים שלצידו מכילים את הסיטואציה, זה מה שחשוב וזה מה שייתן את הטון לקראת בחירת ההרכב לגמר הגביע. אז תראה, לגבי המשחק אתמול מול ריינה, שאלו את ניקולסקו אם הוא רוצה לפתוח שוב משיקולים של קצת מנוחה, לחלק כוחות, הוא ביקש לשחק, הוא ביקש לפתוח בהרכב וזרמו איתו. עדיין חושב שאם יוסי אבוקסיס יצטרך לבחור חלוץ אחד לגמר הגביע, זה יהיה פריידי? זה בין פריידי לניקולסקו? לא, זה יהיה ניקולסקו. אוקיי. אז אתה ואני חושבים אותו הדבר. ואם יוסי אבוקסיס חושב אותו הדבר, אז הדבר היחידי זה, ואני לא חושב שיוסי לא עושה את זה, אני חושב שכן עושה את זה, זה
לתת לשחקן להאמין בעצמו, לא להאמין בזה בגמר, שהמאמן מאמין אבל, בו. אבל בגמר זה כבר אין את האלמנט של בוא נאמין, הנה אנחנו מאמינים בך כי יש עוד כמה משחקים. לא, לא, זה שמאמינים זה... בו זה ברור, שהשחקן יאמין שמאמינים בו. כן, אז אבל השחקן צריך גולים, זה ניקולסקו, זה באמת מה שמדבר אליו, זה המילה הטובה, הליטוף, כל השיחות מוטיבציה, זה סבבה, זה עובר... לעשות משחק אימון קליל כזה. מול מי? פנימי. כל הקבוצות סיימו את העונה, אתה יודע, אתה מסיים, אין לך מי לעשות משחק אימון, זה לא פשוט. אמרתי אפילו פנימי. אה, פנימי, אוקיי. אפילו תגייס את קבוצת הנוער. זה משחק אימון מאוד, הכנה ראויה לגמר. בהזמנה. ולתת לו להתפרק עליהם. זו אופציה, אני יודע שבתר... נכון, אתה אוהב סיפורים? כן, אם הם מעניינים, כן. לפני 3.5 שנים, הפסדנו בחיפה 3-1, אחרי שהובנו 1-0 משער של שלומי אזולאי, מול מכבי חיפה. זוכר את המשחק הזה? כן, 10 בנובמבר 2019, והגענו למצב, וליבאי גרסיה, אתה זוכר במצב של 1-1, זאת אומרת... אני לא ברזולות שאתה... לא, לא, הוא עשה איזה מבצע, הכדור הגיע לשלומי אזולאי, שלומי בעט ומהקו הורחק, לא זוכר אם זה היה אופרי הרד, או נכון, אופרי הרד. מה, איזה החמצה... כן, כן, לא, זוכר שע... את ה... 2-1 להם, ואז פנדל, כאילו 3-1 אחר כך, ויצאנו לפגרה של 3 שבועות, פגרת שזרוע, ההמצאה הישראלית. נו. ובשלושה שבועות הללו, אתה כבר מחכה לחזור לתקן את ה... כי מכבי חיפה ידעת שהיריבה שלך לפחות למקום השני. ולפני המשחק הבא, היה לנו משחק אימון נגד אפולה בבית וגן, לא זוכר כמה פירקנו אותם, ופרדי פלומה החמיץ מטורף, מטורף, לא הפסיק להחמיץ, לא הפסיק, ואז הוא צחק, בשלב שלנו הוא צחק, ואז הוא אמר לרוני לוי ויוסי בניון, לא נורא, עכשיו אני מחמיץ מה שחשוב שבמשחק הבא אני אכבוש, משחק הבא מול הפועל תל אביב בבלומפילד, 1-0 מנצחים, הוא כבש, אני חושב שהוא היה מצטיין במשחק. גם את זה אני זוכר, אוקיי. אז להקיש, אתה יודע, לקחת איזה קבוצה שאתה יכול להתפרק עליה. כן, השאלה אם ימצאו קבוצה, אני יודע שבתר מדברים על זה, אבל אני לא יודע אם ימצאו, כי גם הליגה הלאומית מסיימת, גם הפלייאוף, הקבוצות בפלייאוף התחתון מסיימות, אנשים יוצאים לחופש, ביתר תצטרך לחכות, ושוב, אני חושב שכמו שאמרת, לנתן יהיה יתרון שהם עדיין משחקים. כן, אני גם רואה את נתניה. גם נתניה, המשחק מול הפועל ירושלים, חייב תקוע לה. כי מקום רביעי לא רלוונטי להגיע לאירופה, רק גביע. לא, זה כבר לא, למה תקוע לה? זה עוד הזדמנות לתרגל, זה עוד הזדמנות לעשות משחק ולרוץ ביחד. אתה יודע מה, על מיקום ואולי על מענק מיקום. אפילו לא על מיקום, בשביל להתכנס כקבוצה שמתרגלת את עצמה, לקראת המשחק מול ביתר ירושלים. הכל ירושלים לא משחק כמו ביתר, אז התרגול מולה הוא לא מי יודע מה. לא, אז אתה מתרגל את עצמך במה שאתה טוב בו ומה שאתה רוצה לעשות. אתה באמת רוצה לתרגל מול משחק אחד שהוא, אתה צריך לשחק מול קבוצה, כמו שאתה עושה באימונים, שמגוון האפשרויות, הוורסטילי, איך הם משחק פחת מערך ובשיטה, צריך להיות תואם לקבוצה שאתה הולך לפגוש. טוב, בוא נחזור לניקולסקו. אז... וואו, איזה טוב, מבטל. טוב. לא, לא, לא מבטל, זה, הדברים די ברורים. בוא נדבר על, אז בוא נחזור רגע לניקולסקו. כן. אתה בוחר בו בפריידי? בו. בגמר אתה בוחר בו. כן. גם אני. שעשות שינוי, ראינו גם חצי הגמר, בחרו בו, לא כל כך הלך, נכנס פריידי, ואהלן וסהלן. אז אני גם בוחר בו, אני עדיין מאמין בו, אני חושב ש... תראה, ניקולסקו הוא זה שעשה את המהפך בביתר, הוא עשה את ההפיכה, מה שנקרא, כשהוא הגיע ואחריו תומה, הוא כבש לא מעט שערים, כמה? תזכיר לי, 13? כמה שערים? 14 שערים, ואני חושב שביתר צריכה אותו, צריכה את ניקולסקו, וצריך להתחיל למצוא את הדרך לשחק עליו, כי אני רואה היום שגם במשחק... משהו פסיכולוגי שיכול לשבת לו טוב, אתה זוכר אחרי התקופה הפחות טובה פעם קודמת, הוא קם לתחייה בגבי המול אפולה, ואז מיד היה קירת שמונה וקבע שם צמד. נכון. אז יש לו את קירת שמונה, הוא יכול לחזור, כאילו הוא חוזר לזירת, לא זירת הפשע, אבל לזירת ההחלמה. אז זה יכול להיות המשחק שיחזיר את ניקולסקו לעניינים. כל דבר שיכול לעזור באלמנט הפסיכולוגי, הוא מבורך. טוב, אז אנחנו תכף נדבר על קריית שמונה, כי יש כמה, יש מה לספך על התוכניות של ביתר למשחק הזה, אבל בוא נחזור, בוא נדבר עוד טיפה על המשחק מול ריינה. קודם כל עבר בשלום מבחינת הקהל. היה לך חששות, אני מתאר לעצמי. לי? כן.
עדיין, בכל זאת קבוצה מהמגזר. אז למה שיהיו חששות? כי יש לך תמיד חששות, שמשהו מתלקח. אתה שמעת אותי אומר משהו? לא היו לך חששות? שאלתי שאלה, אתה שמעת אותי אומר משהו? לא, אבל אני רואה את הביקורות, אני רואה את התגובות שלך אחרי המשחק שהיה נגיד מול סכנין. לא, כאילו היה שם כלום. או מה שהיה עם סכורי. היה ריק ונקי מתוכן גזעני. לא, אז אני אומר, היה פה משחק מועד לפורנות מבחינתך, או שאתה אומר מראש, ידעתי ש... היית אתמול במושבה? הייתי, כן. ולא שמעת שום שירה גזענית? לא. אף לא לרגע. לא. לא שמעתי. מתי הוצאת את האטמים? אתה שמעת? רק בדרך הביתה? לא, באמת לא שמעתי. רק בדרך הביתה? שמעתי קריאות של אוהדי בני ריינה, שאלוהים אחד הוא מוסלמי, או לא יודע איזה שירים יש להם. לא יודע אם אלוהים מה הוא. לא יודע, יש להם שירים, הם התגרו באוהדי ביתר. אני רוצה להגיד לך, בגרות של אוהדי ביתר. אני חייב להגיד לך, דבר. אני חייב להגיד לך, שכל מפגש עם קבוצות מהמגזר הערבי, הוא טעון, והוא מביא אמירות... כן, אבל אני... רגע, תן לסיים. לא, רק תגיד מי... לא, אני רוצה מילה טובה גם על הקהל. תמתין. הקהל. כי אתה כל הזמן תוקף. אני לא תוקף את הקהל. מה שאתה עושה זה דלגיטימציה, וזה אפילו שקר. אוקיי. אני, כן, נגד מובהק, ואחר כך שיכתבו ויגידו, ארגון לפמיליה. כן, אבל... כל דבר שהוא עושה טוב, בטל ב-60 לעומת המסר שהוא מעביר, והציוויון המוביל, והטייטל הגזעני. הקהל של ביתר ברובו, ואני בא משם, עוד הרבה לפני שהיה מישהו דמיין ארגון לפמיליה, הוא קהל הכי טוב בארץ. לא, אבל דבר איתי על המשחק אתמול. אז אני מדבר איתך על המשחק אתמול. נו. בכל מפגש עם קבוצה מהמגזר הערבי, הוא טעון, וחלק ניכר מהבלגן, הוא גם מה שמביאים הקבוצות, או הקהל שמייצג את קבוצות המגזר, גם ברמה גזענית. אוקיי, אבל... אין שאלה בכלל. אבל אנחנו רגע, אני רוצה לדבר איתך על המשחק אתמול. לא, אבל דיברת על הקהל עבר בשקט. כן, אתמול היה עם משחק... אז אני מכיר שני אוהדי ביתר ירושלים שהותקפו אתמול על ידי אוהדי ביתר ירושלים. אוקיי. כי הם מעזים לחשוב בשונה מארגון לפמיליה. מה קרה? אתה יכול לספר? כי הם פלורליסטים, כי הם מכילים. לא, מה קרה אבל? לא משנה. אני אומר לך, הותקפו, יודע בוודאות, יש סימוכין, תימוכין, הלכו, הגישו תלונה, בוא נתקדם. אוקיי, אבל רגע, עוד לפני שנתקדם. לא, אחרי שאתה דיברת את לפמיליה בגאווה... למה דבר? אז הס, אני אצא אליך. אמיתי. כמה פעמים... כאילו מי שיכול לתת במה ושופר, אתה תגיד לי. כמה פעמים הגנת על, במרכאות על הפמיליה כשהיית בבתי הדין כמי שהיה מנהל קבוצה או כדובר? הגנתי על המועדון. הגנת על המועדון בגלל אירועים של הפמיליה והצדקת אירועים ודיברת... לעולם לא הצדקת אירועים. מול... יש פה עניינים... בבית הדין? בבית היו עניינים נסיבתיים. בבית הדין יצא לך להגן גם על אירועים. ובוא נודה שמה שקרה מאז הוא חרף שולש, רובה, חומש ושושש. טוב. אתמול עבר משחק מול קבוצה מהמגזר, אוהדים שהגיעו... בשקט יחסי, כן. בשקט. יחסי. מול אוהדים גם שהקניתו את אוהדי ביתר ירושלים. שמעתי לך, בעיניי הם שווים להם, הם מתנהגים כמותם. אוקיי, לא, אז אני אומר. יש להם אותו עדין, גם אותם צריך לעצור, גם אותם צריך לתבוע, אבל... גם בהם צריך לטפל. לא, בסדר, אבל בוא תגיד משהו אחד, כאילו גם... שהקהל של ביתר ירושלים, פרט בפלח הגזעני, הוא הקהל הכי טוב בארץ. אוקיי. אז אנחנו... במסות, באהבה, בתמיכה, באהבה ללא תנאי. לא נחלץ ממך איזה מילה טובה, המשחק עבר בשלום, היה משחק, אני לא חושב שהוא היה מועד לפורנות, כי ביתר המשחק הזה היה בשבילה לפרוטוקול, אבל עדיין הייתה שם התגרות, לריינה זה היה חשוב, והם חגגו בסוף כאילו הם זכו באליפות, ואני יכול להבין אותם. אני יכול להבין אותם אחד, מעיד אחי כזה חשוב. לא, אבל השירים שהיו ביציאה, ואיך שהם התנהגו בזמן ההמנון, מזעזע. יכול היה להתלקח. מה זה יכול להתלקח? אמרתי לך מה צריך לעשות עם כאלו. אוקיי. שמבזים. לעצור, לטבוע, לטפל, מן השורש. טוב, ועל הדשר ראינו קבוצה ששיחקה עם המחליפים, בואו רגע נעבור עליהם, עמית כהן, אור זהבי, ליאון מזרחי, אלי מדמון, אפשר להגיד גם עדיונה, בר כהן זה ככה לסירוגין גם עם... בר כהן, סלח לי, כישרוני לא מתאים לבית ירושלים. לא משחרר מהר את הכדור. זה... לא, אבל יש לו כדורגל. כן, אבל הוא מנסה להוכיח בכוח, לא מתאים לביתר. הוא צריך עוד להתפתח, אבל נכון. חלס, התפתח פה, התפתח שם. לא, לא, אני אומר, לא, אני מדבר על הקריירה שלו, עוד הוא ילמד בעוד 4-5 שנים, יכול להיות שאתה תראה שחקן הרבה יותר טוב, בשל, שילמד מתי לשחרר את הכדור. בוא נגיד שהוא שחקן בית של מכבי, לא אס את הכדור. הוא שחקן, מה זה לא אס? זה כבר מעצבן, כן, אבל יש לו כדורגל. לא, יש כישרון ברגליים, לא תמיד זה בהלימה ליכולת ולהבנה של משחק. נכון. זה שני דברים שונים. קאט רגל הוא כנראה פנטסטי, בשכונה היית בוחר בו. כשאתה רוצה אותו, מישהו שנהל משחק, הרי מי המקביל שלו בקבוצת האם שלו? במכבי תל אביב? כן. מי המקביל? דן ביטון. נניח. את מי אתה לוקח? את דן ביטון. קל, נכון? כן.
שבטה רצה להבידן. אבל אולי עוד 4-5 שנים תבחר בבר כהן, כי יש שם משהו, באמת, מבחינת כדורגל אתה רואה, הוא צריך ללמוד קצת ולעשות, נגיד אני רואה את ניקולסקו שיודפסי, שהרבה פעמים משחק בנגיעה, משחק מהר, אתה רואה שחקנים שהם טיפה יותר בשלים, יותר עם ניסיון, יודעים איך לשחרר את הכדור, דן עזריה זה דוגמה שאתה דיברת עליה. עזריה, תקשיב. גם, באמת, זה נפלא מה שקורה איתו. ממש, כאילו, לחזור אחרי פציעה כל כך ארוכה, לא שחקים את כל העונה, ולחזור כזה פרש, ולא קופט עצמו על המשחק, אלא בדיוק מה שהבוקסיס מחפש, זה באמת תענוג. וגם מדובר בשחקן צעיר, שבא מליגה נמוכה בכלל. אתמול עם סרט הקפטן. זה היה כיף. כן, זה היה... הוא התרגש מאוד מהעניין הזה. כאילו, המחווה שהוא קיבל על ה... ממה שאני יודע, הוא מאוד מאוד אהוב. והוא קיבל תמיכה מאוד רחבה, אתה יודע, בפנים אמיתית, אני יודע מה זה חדר הלבשה. כן. לא באמת כולם מפרגנים, זה שכולם צבועים ברשתות החברתיות. לא, לא כולם, יש חלק שהם צבועים, אבל... אז אני אומר לך, לא, אבל אני אומר לך, עולם הכדורגל. איתו זה אמיתי, זה טהור, זה אמיתי. לגמרי, לגמרי. ולגבי דן עזריה, בוא אני אגיד לך משהו, הוא כבר לא... הוא כבר לא איזשהו נספח להרכב של ביתר או לסגל של ביתר. אני אמרתי לך שאם הוא קשיר בעיניו... לא, אז אני אומר, זה... הוא היה צריך לפתוח בחצי הגמר, והוא זה שצריך לפתוח בגמר. אז היום הוא בנקודת זמן, שהוא כבר בשורה אחת עומד מבחינת הקשירות שלו, מבחינת היכולת, היכולת זה כבר עניין של יוסי אבוקסיס להחליט, מבחינת הקשירות שלו והכושר משחק, הוא בשורה אחת עם קריאף ועם תמיר עדי ועם תומה, אני מדבר על השחקנים בקישור מבחינת היכולת, זה כבר לא לבוא ולהגיד, תשמע, הוא רק עכשיו חוזר מפציעה, צריך לראה לך קוד וזה, אפשר כבר לבחור בו להרכב הראשון בכל משחק, כולל לגמר גביע המדינה. נכון. וביתר מגיע לגמר הזה שהיא מרוויחה גם את דן עזריה, שזה כוח משמעותי למשחק הגמר, אבל אבוקסיס יצטרך לבחור על מה הוא הולך. שוב, יש לו 4 שחקנים, על 3 עמדות, וזה יהיה מעניין. למכבי נתניה יש שחקנים שבאים להרביץ, אתה יודע, במובן החיובי. נכון. אתה צריך את מודן עזריה. אוקיי, אז בוא נראה איך זה יקרה. שוב, זה תלוי גם ב... אני חושב שאבוקסיס גם הוכיח בחצי גמר שהוא הולך עם שחקנים שדי הביאו אותו למקום הזה. אתה מצטט אותו, זה בסדר, אני מבין. אני קטונתי, אני לא מאמין. אני לא מצטט שיחות של איתו, הוא אמר את זה בגלוי. כן, כן, לא, אני אומר, אתה מצטט מה שהוא אמר במסיבת העיניים שלפני, אם אני לא טועה. ואני לא, כאילו, אני לא יכול אפשר להתווכח, הוא מכיר את הקבוצה שלו יותר טוב מכולם. אוקיי, אז עכשיו בוא נלך למשחק הקרוב מול קריית שמונה. אני תכף אגיע איתך גם לשיא של ירדן שואה, שצריך לי שאנחנו מעוניינים ורוצים שהוא ישבור במשחק הזה. המשחק הקרוב מול קריית שמונה, ביתר הולכת לעלות בהרכב החזק ביותר. לי הייתה איזושהי מחשבה שאולי נסו, אתה יודע, קצת לשמור על שחקנים מפציעות, מאדומים וכאלה, אבל הולכים על הרכב החזק ביותר, פותחים עם הרכב החזק ביותר. 10 ימים לפני, אתה חייב כאילו. נכון. ואז לאט לשחק עם זה, עם 10 ימים שנותרו. זה לא פשוט לשמור על מתח גופני ומנטלי 10 ימים. נכון. כי זה לא חזרה מפגרת, שאז כולם עושים את אותה מנוחה, זה, אתה הולך לפגוש קבוצה בהרצה, במצב יותר טוב ממך. נכון, שיש למשחק, כמו שאמרנו, 3 ימים לפני הגמר. נכון, נצחק בשבת, כן. מול באר שבע, מכבי נתניה, ואז היא פוגשת את ביתר ביום שלישי. הגמר ביום שלישי. עכשיו, לך תדע מה התפתח בפלייאוף העליון, מבחינת חשיבות המשחקים על האליפות. זה הרבה תלוי גם במשחק שיהיה מחר בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. מכבי תל אביב, מכבי חיפה. מכבי תל אביב מנצחת, ובאר שבע מנצחת את אשדוד, לך תדע מה יהיה, ועם החלטות בתי הדין. אפילו אקו פה, וזה נכון. אז יכול להיות שגם המשחק של נתניה מול באר שבע יהיה משמעותי, ולך תדע מה יהיה, אולי גם שם ידרשו שהקבוצה תעלה עם ההרכב הכי חזק, ואני לא יודע אם... אנחנו מכירים את זה. לא, אבל המאמן יכול להיות שלא ירצה לעלות עם ההרכב הכי חזק. זה מחזיר אותי למשחק האליפות הראשון בשלושה של הפועל באר שבע מול סכנין. עבדו עלינו עם שער של סכנין מוקדם, 1-0. נראה לי מוגרבי, ואז פתאום באר שבע נתנה שלישיה משום מקום. סכנין באותו רגע נעלמה. אז, עד היום מחפשים אחריה. אז שוב, לקריית שמונה... משחק... אגב, כמו שמחפשים אחריה במשחק מול הפועל תל אביב שבוע שעבר. על מי? מסכנין, כן. אז אנחנו הולכים לראות את ההרכב החזק ביותר מול קריית שמונה. להערכתי, בורודין, שגם אתמול היה במשחק לא טוב, מאבד את האחיזה שלו בקבוצה גם לעונה הבאה. האופציה לא תמומש. האופציה לא תמומש, זה הכיוון. מי שמחזק את ה... מורוזוב.
כן, מורוזוב מחזק את מעמדו כמגן ביתר ירושלים, מגן שמאל, וגם דגני מסמן, דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, הוא מתחילים לדבר עליו שוב במונחים שהוא צריך להישאר. בוא נכניס עוד קצת את היד אבל קצת, עמוק לכם. אבל קצת. אז, אתה לא, מבין? זה הוא, קצת. הוא לא הסתפק. א', הוא ראוי ליותר מקצת. אבל זה יהיה. אבל אתה יודע, אבל... מה קובע את הערך של השחקן? מה, היכולת שלו? לא, כמה שמוכנים לשלם עליו. אוקיי, אבל... זה בכלכלה, לא עכשיו פה איזה גאונות מסוים. ואם בבריינה יהיו מוכנים לשלם לו יותר, הוא יעדיף את ריינה על טיפה פחות מאשר לשחק בביתר, אל תהיה, זה לא כלכלה... מה זה טיפה יותר? מה, אם בריינס ישלמו 200 אלף דולר ובביתר 140? כן. שאלה בכלל, ברור ריינה. אבל לא, הבן אדם 34, יש לו עוד שנתיים. לי זה ברור דווקא ביתר, אבל... אה, באמת? לי, כן. בוא אני אספר לך איך הולך עובד עולם הכדורגל. תספר. מבלי לפגוע ב... אתה מדבר על שחקן בן 34, בגלל זה מדבר על שחקן בן 22, זה אחרת, לא? לא. אתה אומר שהוא עכשיו מסתכל על... הוא לא, הוא עצה. כולם. אוקיי. אני לא מאמין לכל מנשקי הסמלים. לא, אני לא מדבר מבחינת הסמל, אני מדבר מבחינת הריגוש, מבחינת העניין הספורטיבי, התחרותי. אתה וואלה, יודע... תקשיב. אתה לא יודע... מעניין כאילו? מעניין מאוד, אתה יודע שיש כמה שחקנים בריינה, שאני יודע עליהם, שיש להם מענק הישארות מפלצתי. לא, יש שם כסף בריינה, אנחנו יודעים את זה. מפלצתי. זה הישג ספורטיבי. אגב, יש פה את ההגמוניה על הקבוצה הבחירה במגזר. נכון. הייתה את הקבוצה מהמגזר הערבי, שהיא לא סכנין, שמשחקת יותר מעונה בליגת העל, בטח ברציפות. אוקיי, אז אתה אומר שלא לפסול אופציות שבסוף... לא, אתה זרקת ריינה, שם קוד. לא, אני הלכתי על קבוצה שהיא לא תחרותית, והיא לא פקטור ל... היא כן תחרותית. לא, מבחינת קהל גדול ועניין ו... אין לה עדיין קהילה. אנחנו מדברים על קבוצה שמייצגת כפר, אני יודע כמה, 2000? סליחה, אני מתנצל, אני לא יודע כמה. אתמול במסיבת עיתונאים שאלנו מה קורה בעיר, בריינה. זה לא עיר. אז מימר תיקן את מי ששאל, אמר זה לא עיר, איך אתה אומר עיר? זה בקושי, לא רוצה להגיד כפר, אבל זה לא עיר. זה כפר. אז פשוט לא בא לך טוב להגיד זה כפר, בגלל הקונוטציה של השיר. בגלל הקונוטציה של השיר, אבל רגע, אבל נתתי את ריינה כדוגמה, כי בסוף אתה, כשאתה משחק כדורגל, אתה מחפש גם איזשהו ריגוש, אתה, שוב, אם הפער... לפעמים להשאיר קבוצה. קטנה בליגה, יש בזה ריגוש לא פחות מישג, בטח בערוב ימיך. בסדר, אז תלוי... גני שיחק כבר במקומות הכי, אתה יודע, כולל נבחרת, כולל הכל, הוא כבר נגע, עשה, חווה. אוקיי. בוא נאמר שאתה יודע איפה הוא גדל, דגני. בוודאי, כמה נתניה. יפה. יכול להיות שבסוף הוא יסגור... מי אתה בעלי? לא, אני רציתי שתעזור לי. יכול להיות שיסגור... אתה רצית להגיד מכבי חיפה הפועל תל אביב. לא, נתניה. כי הוא יותר מזוהה עם שתי הקבוצות הללו. נתניה, אני זכרתי, דווקא את גני אני זוכר מנתניה, אבל יכול להיות שהוא יחזור הביתה כדי לסגור מעגל, ואז נתניה זה נראה לי אחלה מקום בשבילו, אבל אני הייתי רוצה שהוא ימשיך בביתר ירושלים. אגב, נכון לרגע זה, עזוב, אני כאוהד ביתר חושב, כמו כולם, שהכי טוב, וכולם רוצים לשחק אצלנו, אוקיי? בחינת בריאות הנפש של האזור, נתניה זה מקום יותר בריא מביתר ירושלים. אוקיי, תראה, ביתר יצטרכו לקבל החלטה, כי אם אתה מוותר על בורודין ומוותר על דגני, ואורי דהן אמור לחזור לחיפה למרות שירצו אותו, אתה צריך לבנות מערך, אתה צריך להביא בלמים מחדש, וזה בסדר, לבנות מחדש. בסדר, אבל להבין משנה שעברה, יש לך זמן לעשות תחנה, נכון. אתה יכול ללקט שחקנים, אתה לא מחכה לטוס למחנה אימונים באוסטריה, בואכה סלובניה, עם סגל מסוים, להתחיל כעונה עם נכון. סגל אחר, ואז בינואר נמצא אצלך עם סגל שונה לגמרי. טוב, ירדן שוע. מה יש להם? יעשה את זה או לא יעשה את זה? לא, אז הוא לא שיחק אתמול, אז אין לנו מה לדבר עליו ולמחזר את ההתלהבות שלנו מירדן. אם ירדן שהוא יעשה את זה או לא יעשה את זה? יעשה את זה או לא? אני מקווה מאוד שכן. הוא צריך שניים. כן, לא, אחד להשוות לגילי ברמות. אבל הוא צריך לעבור, אנחנו רוצים שהוא יעבור את גילי. אנחנו ממש רוצים שהוא יעבור את גילי, לא בגלל שיש לנו משהו נגד גילי, יש לנו משהו בעד ירדן שהוא. נכון. אתה יודע, בוא, אתה דיברת שבוע שעבר על הקלות וחלק אמרו לי על האינטנסיביות של המשחק של... אני לא משווה לאף אחד, לא נתלה בלענות גבוהים, הוא אילן מספיק גבוה בפני עצמו בעיניי. ירדן שוע, יש בו ניצוצות של גאונות, שהוא מראה אותה, הוא מביא את הניצוצות, זה לא איזו המצאה. לא הסתדר מכבי חיפה, נגיד, בסדר, אני חושב שגם לא קיבל מספיק את ההתייחסות הראויה, לא כי הוא מעל כולם, כי יש פה משהו, כמו בעולם החינוך, יש פה התאמה חינוכית, או חינוך דיפרנציאלי, שזה באמת התייחסות לכל אחד בפני עצמו, לצרכים, ליכולות. הוא לא קיבל, בביתר הוא מקבל את זה. בין אם זה נסיבתי, בין אם זה קורה תוך כדי, לא משנה מה, בביתר הוא מקבל את זה.
יכולת לראות בהתפרעות, ההשתלות במרכאות. עם יוסי. עם יוסי אבוקסיס, מעין פתיחות שהוא יכול להרשות לעצמו לעשות את זה, וזה בסדר וזה עובר. אני יודע שהסביבה מאוד קרובה לו, מאושרת מאיך שהוא מתנהל. הוא עבר משבר מאוד מאוד גדול ברמה האישית, אולי גם מקצועי מסוים, הוא עשה איזה שינוי. ירדן שואה, אני יכול לומר, בנשימה אחת, יחד עם אספריה, דנילו אספריה, הוא הם שחקני העונה שלי, בגלל שהוא ישראלי, ובגלל שהוא מחזיק הכי הרבה מעמד ברצף בקבוצה אחת שזו ביתה ירושלים, על אף המשברים שהמועדון עבר בשנים האחרונות, הוא קצת, מה שמע נקרא, בפוטו פיניש, כן. שובר את הסונט, הוא מנצח, מגיע לו לסיים את העונה הזאת עם הטייטל שמלא לך בישולים ever per עונה, ומפה אחר כך אתה לצאת למקום הבא, אתה זוכר שאמרת שבישראל אתה לא יודע מי, מה, מו, ואולי, לא הייתי פוסל שהוא יגיע לאחד המועדונים הגדולים שהם לא בית"ר ירושלים, כי אנחנו מועדון מספיק גדול, וזה לא רק הפועל באר שבע. זה יכולה להיות מכבי תל אביב? זה יכולה להיות אחת הקבוצות הגדולות. הגדולות. אוקיי. שזה לא הפועל באר שבע. יפה. יכול להיות גם, אבל לא רק. כן, הבנתי. אני יכול לומר לך שיש עניין מעוד שני מועדונים גדולים, עניין רב, שמוכנים לשלם הרבה כסף, שבביתר לא יהיו מוכנים. בין כמה ירדן שואה היום? ירדן שואה, יליד 98, בחודש הבא 25. זה כבר גיל שאתה יודע, הוא כבר צריך לעשות את זה. כבר פעם הייתי אומר לך זה נכון, היום שאנחנו רואים ששחקנים הם פיט גם בגיל 34-5, וואלה, הכל בסדר, אני לא, בוא לא נפעיל לחץ על הילד. לא, אני לא מדבר על להפעיל לחץ, אני אומר שתמיד יש איזושהי תחושה עם ירדן שואה שהוא... הוא יליד 98. 99. אתה בטוח? אז על אחת כמה, אז כולה 24. 24, אז תראה, אני אומר, ירדן שואה... 16 ביוני, לא? שאני... נכון? מה, יש לך את הדרכון שלו אצלך בכיס? מאיפה אתה יודע מה אתה נולד? אגב, הדרכונים של... כמנהל קבוצה, אתה זוכר עכשיו את התאריכי לידה של כולם? לא, של רובם. אוקיי. תגיד, בואו רגע, לגבי ירדן שואה, אני מלווה אותו רק כי אני מסקר את ביתר ירושלים בשנים האחרונות, וראינו את העליות והירידות, ותמיד אתה מרגיש שמשהו, תמיד הרגשת, שמשהו לא, זה לא מאה, זה לא אפוי עד הסוף, זה עלייה ואז יהיה את הנפילה, ופה אתה רואה איזשהו גרף, איזושהי עקומה. אני יכול הרבה פעמים להזדהות לך על הז'רגון, פה במקרה הזה, זה לא מתאים להגיד את המשפט הזה, לא כי זה מעליב, הוא סופר מודע לעצמו, הוא סופר מודע לחולשות שלו. אבל זהו, הוא סיים עם... אז תעצור, אז זה לא עניין שלו אפוי, הוא הכי אפוי בעולם, הוא הכי יודע, הוא הכי מודע, הוא הכי מחזיק את עצמו ברמת בגרות מטורפת. ואתה כנראה לא מעריך את התהליך שהוא עבר השם. לא, אני מעריך, אתה... אבל אתה אומר תמיד שזה חשש, הנה, איזה לא, אני חושב שהיה את החשש, ועכשיו זה נראה שכבר אין את זה, ועכשיו... הוא צלח מול עצמו. הוא יכול להפוך להיות, אני לא יודע לאיזה לבל הוא יגיע, כי אני... אני מסתכל על שחקנים גדולים, נגיד סתם דוגמה מקודם לפני שהקלטנו, דיברנו על חנן ממן. שנאמר עליו כמה דברים. בסוף תגיד עליו כמה דברים, אבל אני אומר, אם הוא יעשה קריירה כמו חנן ממן, זה אחלה, אבל אני חושב שהוא יכול לעשות יותר. יותר, בוודאי. חנן יכול לעשות יותר. וגם חנן יכול. אז אני מנסה להבין איפה, לאיזה פסגות הוא יכול להגיע, כי ירדן שם מבחינת כדורגל, שחקן באמת. שלא יבדוק מה הגבול, כי אז זה נראה כמו תקרת זכוכית. שיגיד שאין גבול. אז בשביל זה צריך את האופי גם, נכון? יש לו. יופי. הוא שחקן חכם, מאוד. הוא שחקן מבריק, נכון. הוא שחקן שיש לו המון כדורגל, הוא בנוי טוב. הוא מהיר עם הכדור, הוא יודע מהיר, למסור. והוא אגב, הוא גם גולר במהות שלו. ואני חושב נחזור למקום הזה. ואני חושב שהמחסום שהיה, או התדמית שהייתה לו, כבר מאחוריו. נכון. ואני חושב שביתר עזרה לו פה, והוא גם עזר לעצמו. נכון. וזהו, לא יהיה יותר ירדן של פעם. זה, לכן אמרתי עוד פעם, שאמרתי אגב, לו אפוי. אגב, אני בתור אחד שעבר איתו כמה לפני. דברים בביתר, לא מבין, זאת אומרת, מהר מאוד זהיתי שהירדן של פעם שעליו אתה מדבר... על זה אני דיברתי, שאמרתי... רגע, לא... עם הטיקט הפרובלמטי שהוא בא מכבי חיפה, זהיתי מהר מאוד שזכרת. לא, רגע, שנייה, אבל גם בביתר היה לו איזה שהוא, היה לו עם קומן ועם יוסי מזרחי, היו כמה עניינים. יוסי מזרחי עם קומן, ואני יכול להגיד לך גם היה לו עם... גם עם אבוקסיס. לא, עוד עם דראפיץ' וברדה. נכון, אבל בסוף אני חושב שאת הדרך שהוא עשה... זהו, לא צריך יותר לדבר על ירדן שואה של אז, של פעם, של לפני. למה אתה חוזר לזה? כי אני רציתי, הנקודה שלי הייתה שירדן שואה הוא רגע לפני השיא שלו, ואני חושב שהשיא שלו
זה לא יהיה בביתר ירושלים, אתה מבין למה אני מתכוון? זה מה שרצית להגיד? כן. אנחנו אומרים את זה בחצי שנה. לא, בניתי את זה אבל. עשית בילדה. כן. כי בסוף אנחנו הרווחנו את ירדן, אבל לא עד הסוף. כשהוא יהיה כוכב אמיתי והוא יהיה, זה לא יהיה בביתר ירושלים. כבר כוכב. לא, אני מדבר איתך על האפגרייד, שהוא יהיה, כמו שאמרנו, הוא יעשה יותר ממה שהוא עושה עכשיו, ויהפוך באמת להיות כוכב כדורגל, כי הוא באמת כוכב, הוא עשוי מהחומרים האלה. בצר לי, אבל זה לא יהיה בביתר. זה לא יקרה במדי ביתר. זו הנקודה שלי. אגב, וזה בדיוק. משל, מה שנקרא. סיפור מול התפיסה הרווחת בקרב בועדי ביתר, שקשה לנו להפנים עד הסוף, שחל פיחות במעמדנו כמועדון שיכול להתמודד. לא יודע אם מועדון גדול, כי מועדון זה הרבה אלמנטים של תארים וקהל. לא, מועדון אתה גדול. לא, כן, כן, אבל חל פיחות בערך שלך, לא במעמד שלך. אולי הפוך. לא, אבל... במעמד, לא בערך, לא יודע, כאילו צריך את זה שאתה רוצה. מבחינת הערך שלך, אתה תמיד... היום שאומרים, הקבוצות הגדולות בליגת העל, ביתר שם. לעולם אנחנו... וזה תוצאה של היכולת להביא כמות אוהדים, ואז יבואו יגידו איך אתה כל המצקצקים, לא, שאני מצקצק, בלה בלה בלה. אני זוכר שתמיד דיברו על ארבעת הגדולות. מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, הפועל תל אביב, ואז באה אלונה שהפכה את באר שבע למועדון גדול ולקבוצה גדולה. אגב, מתי זה היו ארבע גדולות, אתה יודע? שאתה מדבר על ה... מה, שנות ה-90? שנות ה-2000? מה? 80. 80. ב-86, הארבע קבוצות שאתה מדבר עליהן, רצו כתף לצד כתף על האליפות. בסוף הפועל תל אביב נצא בפוטופיניש, אבל... ב-85, 86, אלה ארבע קבוצות, שגם היו אהודות, הכי הרבה אהודות, וגם זכו בכל התארים, אני חושב שהתחלקו ביניהם בשנות ה-80 בכל התארים, לא, הייתה כפר סבא. בסדר, אבל דבר איתי על עכשיו, אז עכשיו אתה אומר ביתר לא תוכל להתמודד, נגיד על שחקנים בלבל עם שכר גבוה, זה לא בגלל שזה מועדון פחות גדול מהחיים, זה בגלל בעלים. בוחר. בגלל בעלים, נכון? כי מעל ביתר ירושלים בעלים, כמו מיץ' גולדר, אז סביר להניח, עוד כשבא... זה עניין של קונספציה, לא קשור רק לעומק הכיס. לא, ראינו עם ארקדי גיידמק, שבעונה אחת או שתי עונות, הוא הפך את ה... אתה יודע, הוא הביא את ביתר להישגים שלא היו לפני כן כמה שנים לפני. 10. נו, אז אתה מבין שבא... אז אתה מבין שבסוף זה לא קשור לגודל של המועדון. המועדון ביתר ירושלים תמיד יהיה מועדון. אבל כסף לא קונה תארים, כי אפרופו מיץ' גולדהר בתחילת דרכו, אבל הוא קונה שחקנים. לא משנה כמה הוא שפך, בסדר, קאבי לא עשתה שום דבר. טוב, אבל הכסף כן קונה שחקנים. אם היום ביתר רוצה להתחרות... שחקנים כן, תארים לא. נגיד אם עכשיו ביתר רוצה להביא את מרציאנו. אוקיי, סתם אני נותן דוגמה, אנחנו בעד סילבה פה בפודקאסט, כן? אבל רוצים להביא שחקן שמתחרות עליו, גם באר שבע וגם מכבי תל אביב. לביתר אין סיכוי. חיפה אני בכלל לא מדבר, כי זה גם קבוצה שאתה, ליגת אלופות יכול להיות וזה, אז יש גם את האלמנט של, את האלמנט שאתה רוצה את האתגר המקצועי, אבל אם אתה בא מול מכבי תל אביב... באין את ה... אבל זה בגלל... כל השפיקים של שנות ה-80 וה-90, אתה יודע שאתה יכול לבוא להביא שחקנים לביתר, לגייס אותם באמצעים של... אין את זה כבר, אין את זה. אז אתה מבין ש... אנחנו לא בתחרות. יופי. ולכן אני חוזר ומסכם וסוגר פה את הנושא הזה. ירדן שוע את השיא שלו. אנחנו נראה בטלוויזיה, כשהוא בקבוצה אחרת. כן. ונגיד, יאללה, מה יכול היה להיות? כן. אגב, כמו שאנחנו רואים... שחקן באמת נהדר. כמו שרואים הרבה שחקנים אחרים שעשו את זה. יש דוגמאות, אבל ירדן שועה בעיניי זה... אנחנו... הוא בא לביתר ירושלים, זה לא התחיל טוב, ודווקא שהוא פורח, הוא יצא, ואת השיא שלו אנחנו נראה, כמו שאמרתי, כשהוא בקבוצה אחרת. טוב, אנחנו לפני סיום, גמר גביה. בוא תסביר, אני תכף אספר לך מה. לא. איך משיגים כרטיס לגמר? איך משיגים? אתה, יש לך, כמה כרטיסים אתה צריך? לא, לא להשיג, כמה אתה צריך? צריך? כמה אתה רוצה לקנות, כן. יש טירוף סביב הדבר הזה. בוא, אני גם רוצה לעשות סדר עם כל העקיצות שהיו, וגם חלק, אמרתי, אני מסתכל גם על תגובות, אני לא משחק אותה מורה מעם, וזה ממש לא, אני אספסוף כמו כולם. כשאני אמרתי שיש כאלה שמוסרים בגלל התנהלות ביציע, יש כאלה שמסרו, וזה גם עבר דרכי. זניחים. לא, פשוט ככה. הביקוש והטירוף עולה בהחלט על ההיצע. עדיין, אני רוצה לומר, גם אם המגמה הייתה שולית בעיניך, או בעיני כל ה... מאוד שולית. תעצור, תעצור. אם שלושה אוהדים רוצים למסור את הכרטיסים, בגלל אירועי ביתר סכנין, אז בואו לא ניתן, הם אוהדים שזה זניח. אתה בעיניך הם צדקנים, טהרנים, ואני אומר, הם אנשים שהלב שלהם
נקי ונמצא במקום הנכון. אנשים הגיעו לסמי אופר בלי כרטיס במטרה. אני יודע. כרטיס, אתה לא יודע מה היה שם, אני הייתי שם. אני יודע, הילדים שלי היו שם, קיבלתי אונליין. תאמין לי, דיווח. אז אתה מתעכב לי על שני אוהדים שלא אהבו. איך משלושה זה ירד לשניים? אני אומר לך. כי אחד התחרט. לא, אתה גם מכיר את מי שאני מכיר, זה נהדר. תקשיב, לגמר גביע. אני אומר לך, חתיכת פישר, אבל אתה מבוגר בנימה חודשים. אני אגיד לך משהו. גמר הגביע, בוא אני אספר לך סיפור. אם היו, תקשיב, 100,000 כרטיסים מוצאים לאוהדי ביתר, יש 100,000 שבאים למשחק. יש 500,000 דורשים. אני אגיד לך משהו שחושבים עליו בביתר, זה אני אגיד את זה פה לראשונה, אני עוד לא כתבתי את זה אפילו בוואן. לשדר את המשחק ולמכור. לא, לא, לא. לאפשר לבעלי מנוי לקנות רק כרטיס אחד. זה, אני שמעתי זעם מאוד גדול של בעלי המנוי. אם אתה שואל אותי. ואני חושב שזה דווקא סבבה. אם אתה שואל אותי. כן. יש פה עוול. אני לא חושב. כמה מנויים יש? 6,000. יפה. תן להם 12,000, ואז לביתר. אז לא נשאר כלום לאוהדים? 1,500 לקהל הפרחב, אני מסכים איתך. 1,000. 1,500. תאמין, יופשרו, אני הייתי אוקיי, נו, 1,500 זה מספיק? מה אתה כועס? יש לי שאלה. אני... בהנחה, אני... בסדר, אני יודע מה אתה הולך להגיד, אבל בסדר, אבל... על התמיכה במשך השנה, על ההגעה במשך השנה, על ההקרבה... תקבל כרטיס, תקבל זכות ראשונים לקבל כרטיס. אין בעיה, ועוד אחד, למישהו שהוא קרוב לך, שהוא גם אוהד ביתר בוודאות, ואתה תן לו את הפריבילגיה לדאוג לאוהד ביתר. אז זו גישה אחת, יש גם את הגישה הנוספת של... אבל זה לא מה שחשוב. לא, אני אסביר לך. זה לא מה שחשוב. כמה שחקנים, כמה כרטיסים קבלו שחקנים? זה אתה יכול לספר לי, אני יודע, נראה לי שניים, שלושה כרטיסים. קיבלנו, אנחנו בזה קיבלנו חמישה. חמישה זה יפה, אבל אני אגיד לך משהו בעניין הזה של המנויים, אל תשכח שיש אוהדים שאדם לא משגת, הם לא יכולים לרכוש מנוי, ולא צריך להעניש אותם בגלל זה. לא, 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 לעזוב, גם לתת לימית לבעלי מנוי, מי מממש שניים ומי מממש אחד עד תאריך מסוים. אוקיי. זה, זה, זה אישיו, כך צריך לדבר על זה, כי זה מעניין מאוד את האוהדים. זה מעניין, אין לי... לא שמעתי את זה כבר במושבה. אין לך בשורה, לי אין בשורה, ויש לי חדשות בשבילך. היחיד שידע לבנות את הנוסחה הנכונה, ועדיין יצטרך לרד לבונקר, קוראים לו חיים נבון. אוקיי. היה לי עוד משהו להגיד לך לגבי העניין הזה של, של הכרטיסים, של ההכנות לגמר, סוגיה שגם מעסיקה את ביתר ירושלים, לא תאמין, הגרלת התלבושות. שתי קבוצות בצהוב שחור, מי תלבש צהוב שחור, מי תלבש, אתה לא יודע, לבנים. לבן. יש מתח בביתר ירושלים, זה רק רציתי להגיד. אני יכול לומר לך שאני יכול להבין? זה לא נראה לך זניח, זה לא, זניח, אתה יודע, כאילו... לא, לא, לא. אתה לא יודע, אבל צבע הוא דבר רשמי, והוא חלק מהקניין הרוחני של המועדון. לגמרי, לא, אבל אתה מבין שיש עניין סביב זה, והגרלה ביום שני, וכולם דרוכים ומחזיקים את צבאות. אתה יודע שעד שנות ה-70 ביתר לא שיחקה בצהוב שחור. בכחול זה היה, נכון? כחול, לבן, זה, כאילו הצהוב שחור נכנס יותר והותמה בשנות ה-80. אוקיי. לעומת זאת, מכבי נתניה כן שיחקה קודם בצהוב שחור. אז לא... יש הגרלה ויש מתח, אני... בעיקר של מאיר ארוש, מאיר ארוש צריך להתרגם. מאיר ארוש זה... מאיר ארוש, ירום הודו, ואני אומר את זה בשיא ה... שעבר פה דבר או שניים, כל כך ראוי, יותר מכל אחד אחר, לסיים את העונה הזו, עם גביע. כן. ובבגדים שהוא רוצה להלביש את הקבוצה. אגב, זה בגדים שהוא יאשר לשחקנים לזרוק בסוף הגמר לאוהדים, או שגם בשם הוא יעצור אותם ויגיד, הלו, אני צריך את זה למשחקי האימון. מה שהוא עושה, אין, אתה לא מבין. אני מבין. לא, לא, זה קונצרן של איש אחד, צריך כתר על ראשו, לקעקע את שמו באותיות זהב. אתה רוצה לשמוע סיפור, אתה יודע שהוא קיבל פעם הצעה להיות... מכבי תל אביב? לא, לא, אני מדבר בחול. כן, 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 כן. היה סיפור שביתר הייתה במחנה אימון. כן. אני לא יודע אם זה פרטיזן בלגרד או הכוכב האדום, לא זוכר איזה, גם אחת מהקבוצות בסרביה שהיו במחנה אימון עם ביתר. כן. והם פנו אליו, הוא קיבל הצעה לעבור לשם, כאיש משק של הקבוצה. תקשיב, היכולת האנליטית שיש לו, לשמור על הדברים, לסדר אותם. אני אומר לך, זה קונצרט שני של אחד. יש, אתה מכיר בגפים מסוימים בחיל האוויר, ודאי יש אפסנאות טכנית, שהכל ממוחשב. מאיר ארוש הוא הכל ממוחשב באיש אחד, אנושי. כן, והכל בראש. והכל מסודר במשהו מטורף. אז יש גם מתח סביב הזה, סגרנו את העניין הזה של התלבושות, מעניין, יהיה יום שני ההגרלה, למי שזה מעניין אותו, אנחנו גם נפרסם את תוצאות ההגרלה. אני מחזיק אצבעות למאיר ארוש. גם אני.
אנחנו מסיימים, משה, רצית להגיד כמה מילים על חנן ממן, אני אשים את האנדר, ואז נשמע אותך, תזכור שיש שתי דקות לאנדר הזה שלך. בוא לא נגזים. יאללה, שוט. טוב, חנן ממן, שחוויתי איתו שתי קדנציות בביתר ירושלים, עונת 2014-2015, וחצי עונה מחלון העברות ב-2020. בהגעה שלו בפעם השנייה לביתר יש לי חלק גדול, כמעט עלה לי... דיווחת שם, ומשה חוגג לא אהב את זה, בוא. הוא לא ידע בכלל, הוא לא ידע, בוא. אגב, שאומרים, פיתרו אותך, אז הוא דרש את פיתוריי. משה חוגג, דרש את פיתוריך, כי אתה התערבת. מה פיתור? כן, הוא חשב שעשית זה על הראש של הצוות המקצועי. תמיד תזכות הזוי. ברמת החיבור שהייתה לי אז לצוות המקצועי, נקראתי למשרדים, שימוע, אבל לא אני הסיפור פה, הסיפור. חנן, תחזור לחנן, כן. חנן ממן, ילד מקסים, בעיניי כוכב כדורגל, נגיעות של קסם, לב טוב, אפס מניירות של כוכב. נכונות להימצא בכל מקום, אהוב בכל מקום, סוג של דבק בחדר הלבשה מבלי להיות המנהיג. צריך לזכור, הוא בן לאחד מכוכבי מכבי חיפה בכל הזמנים, לקפטן הראשון של מכבי חיפה שהניף צלחת אליפות, לא היו צלחות אז, אבל שתי אליפות הראשונות, אבא שלו ברוך היה הקפטן, הוא גדל די בצל של זה, הוא דווקא גדל ופרח ביריבה העירונית הפועל חיפה. ילד טוב, אני אוהב אותו, אהבת נפש. אני פה בשבילו, והוא יודע את זה, דיברנו בכל מקום שבו הוא יהיה. הייתה לי זכות לעבוד איתו, ואני חושב שהייתה לנו זכות, בטח בקדנציה הראשונה, כי הוא הגיע לביתם. הוא היה חלק מחדר הדבשה, הוא מטורף, נכון. דיברנו על העונה הזאת, וזה גם הקבוצה שהחזיר אותנו לאירופה אחרי זה 7-8 שנים. ועל כך רוצה להגיד לו תודה, בהצלחה. יש לנו זיכרונות טובים. צריך להגיד, צריך לדעת גם, להעריך ולכבד, זה עניין תרבותי בכדורגל הישראלי. יוסי בניון תמיד אומר שהטעות שהוא מתאכזב שהוא לא סגר את הקריירה במכבי חיפה, כי שם הוא עושה את רוב השנים הטובות שלו בישראל, למרות אותו את ביתר, אבל הוא מודע לזכות שהוא סגר בביתר, יש פה עניין תרבותי, כי איך שהמועדון, ופה יאמר לזכות משה חוגג, שכן יתאמץ לעשות ליוסי את התחושה הזאת, באופן הכי ראוי שיכול להיות, אז הפועל חיפה עשתה את זה עם חנן ממן, ואני חושב שצריך להסתכל על זה עם הרבה מאוד שחקנים אחרים, איך עושים את זה. לי נפלה, בחלקי נפלה הזכות לעבוד עם חנן. יפה, סיכמת יפה, תודה רבה, אושרי. עד כאן הפודקאסט שלנו, ביי ביי.